אחד הנרצחים מהמסיבה ברעים הוא כדורגלן העבר ליאור אסולין. שלום לאימא שלו, מימי אסולין. שלום, שלום. שלום, אין שלום, יש מלחמה. קודם כל, אנחנו משתתפים בצערך וכואבים את הכאב הנורא. תודה רבה, תודה. מתי הבנת שהוא איננו? ביום שבת בבוקר. מימי, קיבלת את ההודעה? משני חברי זקה שפינו באזור. את יודעת שהוא שם? שלמדו עם הבן שלי, עם ליאור. כל הזמן הזה חיכית שאולי... אני לא ידעתי שהוא הבת שלי. אני לא ידעתי, רק הבת שלי אמרה לי. אני לא ידעתי. אני שומרת פשוט שבת, אז אני לא רואה טלוויזיה, כלום, אז לא ידעתי. עד שהתקשרה אליי. איך הוא היה בתקופה האחרונה? מבסוט, חמוד. עד שהוא כבר מצא את מקומו. כן. מה אני יכולה לספר עליו? נשמה טובה. אין לי מה לספר עליו, מה אני אגיד? מה אני אגיד? איבדתי את הנשמה שלי. מה אני יכולה לספר לכם? מה אני אגיד לכם על ליאור? אתם יודעים מי זה ליאור. שחקן, ילד טוב, חבר טוב, נאמן. לא חייב לאף אחד. לא יודעת, מה אני אספר לך עליו? כבר 3 ימים הוא בקרח. עד היום עוד לא מצאו את הגופה שלו. הילדים שלי ישנים שם, מצאו את הגופה ולא, עוד לא נתנו לנו שום ידע. אני מבקש שתעזרו לנו. איך הילדים שלו? הילדים שלו, הילדים שלו, איך יכול להיות הילדים שלו? הילדים שלו גמורים, לאבד אבא כזה. כן. בדיוק, בוא נזכר בכתבה מלפני 2 ששידרנו כאן, כשהוא דיבר על הפרשה ההיא, אבל בעיקר עד כמה המשפחה הייתה הדבר הכי חשוב לו. ליאור אסולין! בתוך 2 דקות! מענף בסרטי ליטרון! ראיתי שרצת לאימא שלך אחרי השער. כן, היא תומכת בלרוס כל העונה, ואני חושב שמגיע לה הרגע הזה. הוא ידע לתת, לתת ולעזור, יש לו נתינה אינסופית, יבוא אליו חבר, יגידו, אני צריך גם את הנייר האחרונה שתהיה לו בכיס, הוא ייתן אותה. אבל הוא לא ידרוש מאף אחד, הוא גם לא יבקש מאף אחד. לא משעמם איתי, וכל הסיפור בעצם זה הילדים. לא מעניין אותי כלום, רק הילדים שלי. יש לי ילדים כאלה מתוקים, גדולים, מבינים את החיים. אם יש משהו שאני חי בשבילם, זה הילדים שלי. זה רק לפני 2 שנים, מימי. כן, אני זוכרת. אני זוכרת. ועבר כמה דברים בחיים שלו. שלו. נכון, נכון. נכון, הוא עבר. אבל הוא יצא מחוזק, גיבור. תמיד היה חזק, תמיד עם חיוך. השתחרר מהכלא, ויצא, והתחיל כן, דרך חדשה. הוא שיקם את עצמו ויצא. נכון, נכון. נכון. קודם כל, אני רוצה לחזק את חיילי צה"ל. לשמור את ה... לשמור על החיילים. ועל ההורים, לחזק את ההורים, את השבועים, שכולם יחזרו בשלום, בעזרת השם. ומי שכבר איבד, אין מה לעשות. מימי אסולין, אימא של ליאור אסולין, שנהרג ונרצח במסיבה ברעים. תודה רבה שדיברת איתנו, ואנחנו משתתפים בצערך. תודה גם לכם. וכמובן מצטרפים לחיבוק לכוחות הביטחון ולאנשים שנמצאים עדיין בשטח. תודה רבה לך.